היי, מה העניינים חברים? היום אני רוצה להדגים לכם איזה טריק מגניב שלמדתי בפוטושופ היום, ועוד איזה דבר קטן באפטר אפקט ששאלו אותי, ואני ארצה באמת להדגים איך עושים את זה. אז קודם כל נתחיל בפוטושופ, שזה בעיניי באמת mind blown. אז כמו שאתם רואים לדוגמה, יש לי פה תמונה של skies, ויש לי פה object, קובייה שעשיתי רגילה, שמתי על זה gradient, וכתבתי על זה טקסט, כן? ונגיד, ואני לא רוצה שהטקסט יהיה בצבע לבן, אלא אני רוצה שיראו את השמיים שברקע, כן? אז אני אישית הייתי עושה את זה עד היום, הייתי מסמן את הטקסט ככה, כן? ופשוט מוחק את הקווים של הטקסט מהצורה עצמה. ואז הייתי רואה כביכול את השמיים בצורה של הכיתוב. אממה, אם אתם רוצים לשנות את הטקסט עכשיו, זה בעייתי. כי הטקסט לא חי, אתם בעצם סתם גזרתם צורה מעוד צורה, כן? זה לא באמת טקסט. אבל יש טריק שלמד. אז מה שאתם עושים, כן? אז יש לכם את הטקסט שהוא טקסט חי. אתם מסמנים את הצורה שעשיתם את הקובייה ואת הטקסט ביחד, עושים קונטרול ג'י, נכנסים לגרופ שנוצר לכם ובוחרים בטקסט, כן? לוחצים כפתור ימיני ולוחצים על בלנדינג מוד. נפתח לכם החלונית של הבלנדינג, ולא יודע, אני הייתי פשוט מתעלם לגמרי מ-Advancing Blending Mode, אבל מה קורה כשאתם עושים את הדבר הבא? את חפיל אופסיטי אתם מורידים ל-0, ואז הטקסט נעלם, אבל יש לכם פה את הקנוקאוט. הקנוקאוט, אם אתם לוחצים על Deep, זה גוזר את הצורה של הטקסט עד ה-Layer הכי אחרון, יעני שאתם רואים את ה-Transparent, אבל אם אתם לוחצים על ה-Shallow, בום, זה חותך רק את התמונה של למטה. ואז מה זה עושה בעצם? עכשיו, זה חתך לכם את ה-layer בצורה של הטקסט, כן? ואני יכול להזיז את הטקסט הזה עכשיו עלי, והטקסט הזה נשאר חי. זה אומר שאני יכול לשנות אותו. ואז כשכתוב the skies is not the limit, כשכתוב the skies is the limit, אני כותב is not the limit, בום, ואז אני מקטין את הטקסט. זה הכל עדיין טקסט חי. ואז אני פשוט נכנס עוד פעם חזרה לבלנדינג מוד, בלשים inner shadow, בום, בקלות, כל זה תוך כדי שהטקסט עדיין חי. בא לכם עוד לשחק עם זה? שימו על זה מסכה, כן? לוקחים איזשהו מברשת, בום, בום, כל זה עדיין הטקסט חי. בעיניי זה fucking mind blown, ואז אני יכול לכתוב, ולא יודע, the sun is the limit, לא יודע. קיצור, באמת מבחינתי זה שינה את היום, אז תזכרו, אתם עושים את הצורה, עושים טקסט, מכניסים לתוך גרופ, כפתור ימיני, blending mode, advanced, מורידים לאפס, ובקנוקאוט עושים שלו ובום, החיים שלכם נהיים קלים יותר. אז ועכשיו נמשיך לאפטר, ובחלק השני אני אראה לכם איך לעשות כתוביות, כמו שאתם רואים בחדשות כאן, כתוביות שהופכות לכחולות מצבע אפור כלשהו, כן? לצערנו, אפטר לא תומכת עד הסוף בעברית, אז אנחנו נצטרך לעבוד אקסטרה קשה. אני אבקש מכם להוריד בבקשה את הטמפליט שאני אתן לכם לינק, כמובן. ומי שלא יודע איך מתקינים טמפליטים, אז אתם לוקחים את הקובץ שאתם תורידו, ואז נכנסים לתיקייה של אפטר, אדובי, אפטר אפקטס 2019, סופורט פיילס, אתם מחפשים פה תיקיית פריסטס, ופה יש תיקיית טקסט, נכנסים אליה, ופה אתם תזרקו את הטמפלט שאני נותן לכם, הנה כמו שאתם רואים כבר יש אותו פה, מה עושים היברו פליפ, מצוין, ואיך אתם מוצאים אותו? באפקטס ופריסטס, מה שאתם תעשו, תלחצו על השלושה קווים האלו, ותעשו רפרש ליסט, ואחרי שתעשו רפרש ליסט, פשוט תכתבו מה עושים, ובבקשה אתם תראו אותו מה עושים היברו פליפ. לחלק השני, אני אבקש שתיכנסו ל-Edit, Preference, Type. למי שיש את הגרסאות החדשות של אפטר, אז זה יהיה לכם מסומן ב-South Asian and Middle East. אם אתם תשאירו את זה על Middle East, האפקט הזה, אתם לא תצליחו לבצע אותו, הוא לא יעבוד לכם, אז תחזירו את זה ללטינה. ועכשיו בואו נמשיך, לאחר והתקנו את הפריסט ושינינו ללטין, אנחנו באמת מוכנים סוף סוף לסיים את האפקט הזה. אנחנו לוקחים באמת את הכלי של טקסט, מסמנים תיבת טקסט נגיד כאן, ומדביקים טקסט שלקחתי ממאקו, וכמו שאתם רואים הוא הדביק לי את זה הפוך, כצפוי. אנחנו משנים לטקסט, אנחנו משנים את הצבע של הטקסט למשהו אפור, עכשיו נכנסים לאפקטס ופריסטס, ומלבישים את הפריסט שלי על הטקסט,
והטקסט מתהפך, הכל מצוין. אנחנו לוקחים את הטקסט, את השכבה של הטקסט, משכפלים אותה. את השכבה העליונה ביותר, אנחנו נצבע בכל צבע שאתם רוצים, אבל כי בגלל שכאילו זה כחול, אז אנחנו ניקח על כחול, נשנה, אוקיי. ועכשיו ב-Effects and Presets, הפעם אנחנו נחפש Type, Writer, ונלביש את זה על החלק, על השכבה העליונה של הטקסט. ובעיקרון בזה אנחנו מסיימים והטקסט מוכן. כמו שאתם רואים פה בחדשות, נראה לי קצת יותר מדי מהיר. אם אתם רוצים לשנות את ההגדרות, אתם לוחצים על ה-Layer של הטקסט הכי עליון, לוחצים על החץ הזה, פותחים את זה. אנימטור אחת זה יהיה הפריסט שהלבשנו. אנימטור 2 זה יהיה ה-Typewriter. אנחנו לוחצים פה על המשולש הזה, יש לכם פה Range Selector, גם עליו אנחנו לוחצים, ויהיה לכם פה שתי keyframe, מההתחלה וסוף. ניקח את ה-keyframe של הסוף, נרחיק אותו, עכשיו האפקט הוא קצת יותר איטי. אם יש לכם הקלטה של קריין, אז לפי ההקלטה של הקריין אתם תשחקו עם ה-keyframe הזה, שזה יהיה יותר לאט, יותר איטי, אבל בעיקרון הטקסט, האפקט גמור, ו... כמו שאתם רואים, כמו בחדשות. אז אני מקווה שלמדתם עוד משהו חדש היום, ועד לפעם הבאה, חברים.